אהלן, בוקר טוב, יום ראשון, צהריים טובים, אחר צהריים טובים. אני כרגע בדרך לתל אביב, אני צריך להשלים כמה תמונות במלון, במלון בל. אני נפגש גם עם עינה ומשה בדרך, הם יביאו לי ארד דיסק כדי שאני אעתיק להם את החומרי גלם מהחתונה שלהם, וזהו, ואז אני אחזור הביתה לערוך. טוב, אז אני עכשיו מצלם, פעם שנייה פה, יאללה, נתחיל. סיימתי לצלם, היה מגניב, הנה המלון. אני קופץ פה עכשיו קצת לראות את השקיעה, נתפוס כמה פוקימונים ונמשיך הלאה. לא מאמין שמצאתי חנייה אפורה בתל אביב. אז תפסתי סקוורטל, תפסתי פוקימונים, צילנתי טיילפסים וכאלה. עכשיו אני נוסע לדואר לאסוף משלוח. טוב, אז אני מתקרב פה לדואר בראשון. שכחתי להכניס לוולוג של הסופש, שנסעתי לאסוף את החבילה שלי שהגיעה, מה שאני עכשיו נוסע לאסוף. נסעתי כבר לאסוף אותה, והדואר החליט שהוא נסגר, והדבר סירב להביא לי את החבילה. קרא לי סנגור, ואמר לי ללכת. בקיצור, ניסיתי לשלוח את החבילה לדואר שלי, כי לא יודע למה זה הגיע למשהו לדואר במערב, ואני גר במזרח. הייתי צריך לנסוע דרך כל העיר כדי לאסוף את הדואר, את החבילה. אז עכשיו אני מגיע לאסוף אותה. זה הרפלקטור הגיע, רפלקטור גדול כזה. רפלקטור נועד להקפיץ אור על האובייקט, ככה שהצילומים יצאו יותר טובים, יותר מעולים. אז אני עכשיו אקח את זה. היה 90 מספרים מלפניי, עוד קצת. פיצה נייט. אנחנו נוסעים לעיר. אני נוסע לאנטון, להעתיק ממנו כמה חומרים וגם להעתיק לו. דודי נוסע את הסידורים, נתראה שם. תמיד הכל כזה וובלי וובלי כזה. וובלי. אתה מקליט? כן, קצת. כן, כן. פרסומת... כמו שאתה. פרסומת נביאות, אין גדי חם. גדי, כן. גדי חם. גדי חם, כן, במרינדה של פלסטיק. יאללה, ביי! מצאתי את דודל, הולכים לאכול שווארמה. זה לא יפה. היה טעים, היה מעולה. עוד מעט נגור פה ליד, ואז בכלל נאכל כמו שמני שמני ממש. רואים את שמה? הקומה האחרונה עם העץ והכל? זה הבית שלנו הולך להיות. קנינו גלידה רוסית אימה. חולה על זה. למה בעצם אני קונה בירות מוזרות כל הזמן? כי אני אוסף פקקים.
אנחנו הולכים עכשיו להכין לדירה החדשה שולחן, שכולו יהיה שולחן ענק עם מלא מלא סוגי פקקים. יש לי כבר לזמרה על 500 פקקים, זה 500 סוגי בירה שאני טעמתי, יש לי את הפקקים שלהם, והנה חלק מהם. זה קופסה אחת, מפוצצת. יש פה עוד, בשקית הזאת, גם שקית בפנים. איפה הייתה פה עוד שקית כרגע? יש עוד קופסאות שמה. זהו, ועוד מעט נתחיל להכין את השולחן. אז אני סיימתי, מסיים לערוך עכשיו את אחד הסרטונים של הלקוחות. זה של המסיבה, של שהייתי, שצילמתי בזיזי. אני אנוח עכשיו קצת, נראה איזה פרט, ואז אני אמשיך לעבוד לתוך הלילה. יש לי הרבה הרבה עבודה. אז יאללה, בואו נחנוח. זה סרט, מידנייט ספיישל. בוקר טוב, אנחנו בדרך לתל אביב, לאסוף כוורת של איקאה, של מישהו, מהגורה. זהו, אחרי זה אני אחזור הביתה, אני ארוך. ארוך, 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 ארוך. היה חם, היה מגניב, תודה לכם. עכשיו יש לי כוורת חדשה למשרד, לכל הדברים, לכל הדברים של הצילום, בדירה החדשה. יאללה, בוא הביתה. וואו, טוב, אני עורך הרבה, ערכתי כבר הרבה היום. אני עורך את הנשף, אתם יכולים לראות פה. יוצא מעולה, מגניב, חומרים מעולים. אני עכשיו עושה הפסקה קטנה של גלידה וקייסי. אז יאללה, גלידה וקייסי. ייי. טוב, מספיק לערוך, אנחנו עכשיו הולכים לאיגוד בליה, לשבת קצת בפנן, לרוח, נאכל סושי, וסושה. ידיים. היה טעים, היה מעולה. ואז מה היא הפנה? דודר חזקה. חמישים מילימטר בלוק. טוב, אני עורך כל היום, סיימתי שתי סרטונים, אני עכשיו מסיים את השלישי, ואז אני מתחיל שתי חתונות נוספות לערוך. הם עכשיו נאכל קצת? יאללה. פילמני. טוב, מספיק לערוך להיום. סיימתי כמעט שלושה סרטונים. עוד קצת נשאר לי לסיים את זה ואני כבר מסיים לערוך את הוולוג. נלך לנוח קצת, נראה איזה סדרה או משהו. לנוח. ומקווה שאתם נהנתם מהוולוג, ונתראה בוולוג של הסופש. הולך להיות מגניב.